היי, שמי אהרון גוטפריד, ואני עוסק שנים רבות בחיבור בין עולמות מוזיקליים, בפרט בין העולם הקלאסי לעולם הג'אז, עם תזמורות בארץ ובעולם. אם החלום שלכם הוא לעשות מוזיקה ברמה גבוהה ולחבר בין השראה לבין ידע, בואו אלינו ותלמדו איך להלחין, ליצור, לשיר, לנגן, לעבוד באולפן, כל מה שמוזיקאי צריך לדעת היום, ובסוף גם תצאו עם תואר, כי מוזיקה זה מקצוע. מוזיקה זאת האהבה הכי גדולה שלי, והחלטתי לעשות ממנה קריירה. פה בעצם התחלתי ללמוד את המוזיקה בצורה הכי מקצועית. יש פה אווירה כל כך מפרגנת, והשיתופי פעולה שנוצרו פה הם פשוט מדהימים. אני נמצא בחברה מוזיקלית, השיח נהיה מוזיקלי. אנחנו מושכים אחד את השני ומביאים את עצמנו לרמה מאוד גבוהה ביחד. מה שמיוחד באונו זה הכמות הופעות שאנחנו מקבלים פה, וזה חלק מה-DNA של המקום. בעולם הגדול זה חשוב, להרגיש ביטחון ולהרגיש בבית על הבמה. אם אתה תלמיד באונו, אתה מקבל פה במה. אני יכולה להיות זמרת יוצרת, פסנתרנית, גיטריסטית. יש לך את כל האפשרויות. זה מקום שהביא לי המון ביטחון. פשוט סביבה שאני מתפתחת בה. הפכתי להיות מוזיקאית באמת. בואו ללמוד באונו.